לא ראית אותי? מה חשבת שאני ליכוד? איפה היית? בכנסייה בעיר. איפה עוד יכולתי להיות? אז בטח לא יכול למצוא שלושת המכתבים של דונה פילומנה. אם אתה יודע איפה הייתי, אז למה אתה שואל? כי זה סוד, רציתי לדעת אם זה גלילי. לי אין סודות, אבל מצד שני, אני גם לא הולכת לספר את כל דבר לאנשים שיש להם מצילה מהבית. בטח שאליך, אלא מי? אם תמשיך ככה, אב שלך ילך לאיבוד. מראש אתה דוחף אותו לעניינים של אנשים אחרים. מי, אני? תזכירי מתי דחפתי את האח שלי לעניינים שלך. אמרתי לעניינים שלי, לי במקרה אין עניינים. החיים שלי הם ספר פתוח. נולדתי למשפחה ענייה לפני 75 שנה. אמי הייתה כובסת ואבי היה נפח. בעלי ואני התחתנו ביום השני של חודש נובמבר. ירד מבול ואני ידעתי שזה סימן טוב. מבול, סימן טוב? כן, לבעלי היה עסק למטריות. הגענו 3 ילדים, ובמכה אחת שלישייה. המיילדת רצה לבעלי לבשר לו את הבשורות הטובות. הוא מצא אותו מראש תקוע בתוך הכיור. מטרטר שיניים. לא, מת. כיף לב. איך שהילדים הגיעו לעולם, אבא שלהם מצא אותו. זה לא קל להיות יתום. ועוד 3 יתומים. מי מדבר עליהם? אני מדברת על עצמי. ההורים שלי נפטרו. העדים שלי לא היו יתומים. הייתה להם אמא, אני. טום שם. הייתי לבד בעולם. לבד. ומסביבי 3 פיות בוכים. לחם. אז הקמתי עסק קטן לעצמי. מכרתי גפרורים, נרות, כפתורים, והסתדרנו בקושי. באותה תקופה פגשתי את דונה פילומנה. היא הייתה לי ילדה קטנה, שיחקה עם השלישייה שלי. וכשהם גדלו, כולם עזבו. אחד לאוסטרליה, אחד לארצות הברית, ואחד ארגנטינה. נכון, ארגנטינה. כבר סיפר לך את הסיפור הזה? בוודאי שכן. וכשהם עזבו, רק הזיכרונות נשארו. אם לא הלב הטוב של דונה פילומנה, שהביאה אותי אליה הביתה. לפני שעברה לדרכון דון דומניקו, הייתי מדמיינות ברחוב. סוף הסיפור. תודה על ההקשבה. זה גדולה. מה זה, קפה? כן, אני. תני לי אותו. בדיוק מה שהייתי צריך. בדיוק כמו שאני הייתי צריך.